וואו, מה זה זה? אני יכול לשמוע את זה שוב ושוב ושוב ושוב. שלום דודי פטימר. היי קובי, מה שלומך? יופי, ברוך השם. תשמע, זה שיר לא נגמר, היצירה הזאת, כן. הוא אדיר וכל כך הרבה שנים, ולא נסליחו, ואתה יודע שאני כל פעם שאני חייב לשתף אותך, כשמתחילים לנקוב תארים, אודות יצחק קלפטר, אז יש כאלה שמתחילים בגיטריסט, ויש כאלה שמתחילים במלחין, יש כאלה שמתחילים בכוורת, ואני חושב שהוא היה מלחין לפני הכל. אתה מסכים או ש... מסכים איתך מאוד, כי הוא היה גיטריסט, אתה יודע, אם אלך על הקטע הטכני, הוא היה גיטריסט, אתה יודע, מעולה, אין עוררין על כך, אבל הוא היה יותר גיטריסט שמנגן מהרגש, אתה יודע, פחות טכני. כן. וזה בגלל החוש המלודי שלו, והמנגינות שלו, שהוא הלחין, בעצם הולידו את המלודיות הנפלאות האלה, קטע שהוא בעצמו לא תפס בהתחלה את עצמו כמלחין, אתה יודע, הוא תפס את עצמו, הוא היה דימוי עצמי נמוך. כן, לאורך כל חייו, זה... כן. בהחלט. מה שהציבור אולי לא יודע, לא מכיר ממש טוב, זה עניין די חדש, וזה הספר שלו. הספר שיצא לו מכבר. כן. ובאפריל, ממש השנה, אתה ראיינת את יצחק קלפטר על הספר הזה, ואתה תהיה חייב לספר לנו, גם להמליק להביא תקציר של הרעיון, וגם לספר לחוויות. כן, אז האמת ש... בוא נגיד שזה המפגש אולי הרביעי או החמישי אצלו בבית, לא, בפרק זמן של 3 שנים בערך, וכל מפגש אתה מתרגש לעלה מלפגוש את הבן אדם הזה שבתודעה, כמו שציינת, הוא מוזיקאי אדיר, ובבית אתה רואה בן אדם צנוע לגמרי, אתה יודע, רחוק מכל השואו-אוף. גם ברחוב, אתה יודע, גם ברחוב, אנחנו חיים בישראל, זה לא לוס אנג'לס, אתה עובר באבן גבירול, אתה רואה את קלפטר פעמיים בשבוע, כן? בצנעה ובענבה. לגמרי, לגמרי. אז דבר ראשון שאתה נכנס אליו הביתה, הדבר הבולט זה שיש לו איזה 3-4 סטנדים של גיטרות. חשמלית, אקוסטית וכו', קלאסית. הדבר שני, אתה רואה שיש לו 3 תמונות על הקיר מול הפרצוף שלו. האחת זה תמונה שלו עם אריק איינשטיין מהאלבום שביר, שהוא עבד איתו עליו ב-80s. השנייה זה מעין תעודת הוקרה כזאת של עיתון העיר, עיתון לא קיים כבר, אבל ששם בעצם מצוין, יצחק קלפטר קיבל את הסולו הגדול ביותר במוזיקה הישראלית, על השיר העצוב גבוה, שהוא עשה עם אחרית הימים. כן, דיברנו עליו קודם. והתמונה השלישית זה תמונה שלו עם עטיפת התקליט הראשון שלו, יצחק, ש... אלבום סולו. אז בעצם זה בעצם, אתה רואה את כל הדברים הכי חשובים לו מול הפרצוף. ובוא נגיד שהוא היה מחובר כבר שנים למכונה שעוזרת לו לנשום. הבית חם לעלה, כלומר יש לך במיזוג חם, הוא תמיד אוהב שיש לו את התודעת הנעימות שלו וסבבה כזה. והוא מאזין לחדשות ובעיקר עוקב אחרי כמה האזנות יש לו ביוטיוב. זה היה חשוב לו לעלה. כן, היה עסוק ביצירה שלו, כן. היה עסוק מאוד, והוא תמיד אמר, היא כל כך יפה, שיצר לקבר את זה השיר שלו, הכי מואזן בכל הקריירה שלו, והכי כאילו אהוב עליו, והוא אומר, תסתכל ביוטיוב. כלומר, גם הוא יסתכל ליוטיוב, אתה מבין? כן, כן. והפגישה איתו באמת, באמת, באמת הייתה מרגשת, כי הוא לא הרבה לדבר הרבה על עצמו, היית צריך לדבב אותו. תבינו, לא מאלה שאהבו לספר אני ואני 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 ואני. כן, בדיוק ההפך, זאת אומרת, באופן כללי, כמו שהזכרת גם מירי דיברה, מה שאפיין את כל השנים האלה זה איזה מין צניעות וענווה וחוסר ביטחון עצמי, למרות שהיה כזה יוצר ענק, אתה יודע, בפרספקטיבה היסטורית, כשמישהו יקרא איזה רעיון עם קלפטר בעוד שנים, ויגלה שם איזה קו דק של אולי תסכול או רבע מרמור, הוא לא יבין על מה מדובר, זה מאדם שחתום על שליש מהיצירה הישראלית, זה מוזר. נכון, נכון לגמרי. אז בעצם הוא באמת, באמת דיבר על אחרים, אהב לדבר על ארי כמובן, על הקשר העמוק ביניהם, דיבר, אתה יודע, על הקטע ששאלתי אותו לגבי הספר, איך זה מרגיש שעושים לך, אתה יודע, שמוצאים ספר, והוא אמר, הוא כאילו בכזה נונשלנטיות כזאת, אומר לך, האמת זה טוב שיהיה משהו שינציח אותי, אבל הוא אומר את זה בטון כזה, ספר, כאילו, אתה יודע, אני, כן. זה משהו.
כאילו זה סתם. אבל זה היה חשוב לו מאוד. בוא נגיד שהמוזיקה זה היה כל החיים שלו. אני מניח שבן אדם כמוהו שכבר איזה 30 שנה בערך, אתה יודע, נע ונד עם בעיות רפואיות, המוזיקה זה מה שהחזיק אותו. כן. מבחינת ההיסטוריה שלו, איזה, תנסה מנקודת ראותך למקם, מה התפקיד של כברת במסלול הקרייריסטי, מה התפקיד של קריירת הסולו? טוב, אז תראה, אז קודם כל, מעטים יודעים, אבל השיר הראשון שלו, שאי פעם מוקלט, שאי פעם הולכים, היה שיר הזוי בשם, הזוי בקטע טוב, כן? בשם ביל קרטר, שזה שיר מעין על הגיבור מערבונים הזה של הקומיקסים או משהו. כן. שהוא הקליט בצוות הווי סיני, בתחילה שנות ה-70, הוא היה שם עם מוני מושונו ושלמה ידוב, וזה שיר שהוא שר בו גם לראשונה. אבל מה, הוא אמר לי שהוא לא מחשיב אותו כחלק מה, אתה יודע, מהקריירה, כי זה היה בתולי. מתי הוא בא באמת לידי ביטוי כמלחין וכגיטריסט בכברת? כלומר, הוא נכון, הוא ניגן סולו מטורף בשיר סתיו של אריק לוי, כשהוא היה, מה שהוא קרא לזה חלטורות, לנגן בהקלטות אולפן של כל מיני אומנים. גם זה לא נחשב, כן. ובאחרית הימים כמובן, אבל בכברת הוא בא לידי ביטוי גם כמוזיקאי, גם כמישהו שהדעה שלו שווה, וגם כי הוא הלחין, אתה יודע, את השירים, הוא הלחין פעם ראשונה שהשירים שלו זכו לחשיפה, לתוך, נכנסו לתוך הקונצנזוס. חשיפה של כל המדינה הכירה את השירים שלו. כי לפני כן זה לא היה. כן. וכברת באמת הוא לקח את הנגינה שלו כמה צעדים קדימה, וביסס את עצמו כגיטריסט של המדינה, אם נקרא לזה ככה. הוא היה גם בלהקת הפלטינה, שזאת להקת ג'אז, רוק כזאת, מראשית שנות ה-70, שגם שם הוא... כן, וואלה, זה כל מיני פרטי טריוויה שרק אתה יודע, דודי, כן, זה... לא, הלהקה הזאת באמת ליבטה את אריק איינשטיין, את חווה אלברשטיין, ושם בעצם נוצר הקשר הראשון שלו עם אריק, אגב. כן. ועד שלב אחרית הימים, הוא כאילו סידר ללהקה להופיע עם אריק, אבל לדעתי, באמת, הדבר הכי משמעותי בקריירה שלו, זאת קריירת הסולו. כי אתה רואה לאט לאט את האבולוציה של הבן אדם, שהוא התחיל, אתה יודע, כמישהו שלא תפס מעצמו מלחין כמו שציינת, ולאט לאט אתה רואה שהוא רואה שאנשים כן מעוניינים, שהציעו לו פתאום להקליט את התקליט סולו שלו, האהבה שלי, לא האהבה שלו, שפתאום חרך את הרדיו. וגם הביצועים, גם הביצוע הזה, כל ש... הוא היה זמר מעולה. שכבר לא שומעים בכלל משהו בסגנון היום. טוב, נעצור כאן דודי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה קובי, תודה רבה לך. שחזרת הרעיון האחרון, בוא תשמע איתנו ביחד את לוקח את הזמן, עם המילים של יונתן גפן, לחן וביצוע של קלפטר.